אמרתי כאילו אני עובר לתל אביב, זה... חצי שנה אני צ'יק צ'ק מוצא פה משהו ויאללה. מה זה משהו? חתונה. אמיתי אני אומר לך. מה זה, טופס חישגד שאתה ממלא בזה, בקיוסק? על הלימודים השקעת 5 שנים, על זוגיות אתה רוצה חודש-חודשיים להתחתן? אני בן אדם מאוד זוגי, ותמיד הייתי במערכות יחסים רציניות. אבל להגיד כל כך מהר, תוך חצי שנה נמצא משהו? אני, תשמעי, יצאתי ממשהו מאוד מאוד זוגי, וברגע שהבנתי שאוקיי, זה לא, אמרתי לעצמי, אוקיי, איך אני חוזר למעגל הזה כמה שיותר מהר? בראש מעליו זה חתונה ודצית. מה שנקרא לחוצת חתונה בזכר.